בדרך כלל מודלים מפורטים של מערכות מורכבות כוללים בין 5 ל-10 רמות עומק. ברמות העומק האלה, תכן מבוסס תחום משחק את התפקיד החשוב. ולכל תחום יש שפה וכלים משלו. בתכנון מערכת חשוב לתאם בין תחומים, וזה בדיוק התפקיד של המודל המשמש כתרשים משותף עבור התחומים השונים עד רמות העומק הרלוונטיות. הוא מכיל את פירוט המבנה, ההתנהגות, הפונקציונליות של המערכת, ומדגיש את הממשקים השונים בין החלקים בשפה שאינה תלויה תחום, ולכן כל התחומים יכולים להתעלות בו ולהתבסס עליו.